אדוני נשיא הרפובליקה, אנו מקבלים את פניך בידידות רבה, גם בכבוד עמוק. הן כנשיא ארצך והן כאדם שכל חייו לחם למען החופש והקפיד לשמור על מצפונו האנושי. בחירתך כנשיא היא בגדר הצהרה החשובה של העם הגרמני, שהוא דבק בהקפדתו על דמוקרטיה ללא פשרה, על ליברליות ללא הנחה. היא משקפת את הבחירות, את הבחירה, להעדיף גרמניה אירופאית על פני אירופה גרמנית. העולם זקוק לשיווי המשקל המוסרי בצד האחריות המדינית. הוא זקוק לה לא פחות מאשר למאזן כוחות מדיני או צבאי. אדוני הנשיא, איחוד אירופה יצר שיווי משקל יחיד במינו, ואסור לפורר את הרקמה האדימה, העדינה, המחברת אותה ומאפשרת לה להצמיח מתוכה מנופים גלובליים לקידום מדעי, לסיוע למדינות רבות אחרות הזקוקות לצאת ממצוקתן הפיזית או המדינית. אירופה מאוחדת נושאת שלום. אירופה מפורקת תישא אכזבות. אדוני הנשיא, על ההתפתחויות הטובות ביחסי גרמניה וישראל, אני מודה לך, לעם הגרמני, לממשלה הגרמנית, ולראשה ובראשה הקנצלרית אנגלה מרקל. יחסים אלה הם עקרונים, לא רק מעשים, עקרונים ומעשים בעת ובעונה אחת. הידידות שנוצרה לא באה על חשבון השכחת השואה, אלא כתוצאה מרצון משותף שלנו להפנות את המבט קדימה אל הדורות החדשים, אל גרמניה החדשה, אל האופק של תיקון עולם. לא נשכח לעולם את השואה, אבל גם לא נשכח שעלינו לבנות עתיד אחר. גרמניה מילה וממלאת תפקיד חשוב בהתפתחותה של ישראל, בביטחונה, בשאיפתה לשלום עם שכנינו, ובראש ובראשונה עם העם הפלסטיני. הסכמנו עם הפלסטינים על פתרון מוסכם, האומר שיש להקים שתי מדינות לאומיות לשני העמים, מדינה ערבית, פלסטין, ומדינה יהודית, ישראל. אירופה, ובתוכה גרמניה, תומכת בפתרון זה גם מסייעים להגשמתו, ואני מקווה שאכן נצליח לקדמו. אדוני הנשיא, שוב מופיעים מול עינינו ונגד מצפוננו תופעות קשות מנשוא. העם האיראני אינו האויב שלנו, אבל המדיניות האיראנית הנוכחית של הממשלה הנוכחית מרחפת כצל כבד על שלום העולם. מנהיגיה של איראן אומרים שהדת אוסרת לבנות נשק גרעיני, אבל אלה שתחתם ועוקפים אחריהם ועושים בשמם בונים את ההפך, בונים נשק גרעיני. זה מחריד לשמוע שוב את ההתנצות הזו, את ההתגברות הזו. מנהיג איראן מכחיש את השואה, אבל הוא מאיים בשואה חדשה. אין מקום לאדישות ואי אפשר להתעלם מהתופעות האלה. אדישות לזוועה היא הגדולה שבזוועות. בנוסף לסכנה האיראנית נוספה עכשיו זוועה מחרידה בסוריה. איזה אדם יכול להישאר עם עיניים יבשות למראה שורה של ארונות מתים קטנים שבתוכם ילדים שנורו למוות בפקודת הנשיא שלהם.
הנשיא אמור להיות אבי האומה. במקרה הזה הוא הנשיא היורה בילדי האומה. ילדים הם היצורים הנפלאים ביותר שיש לנו. הם חפים מכל פשע. לא חשוב לאיזה עם הם שייכים. כל אחד שייך לאנושות כולו. כל אחד זכאי לערכים שלה. ומה שאסד עושה זה פשע נגד האנושות. אדוני הנשיא, יחסי גרמניה-ישראל הם אדוקים ומקיפים. יש בהם גם תחום אזרחי וחברתי, מרתק ורב ערך. תלמידים, סטודנטים, אנשי רוח, מדענים, סופרים, מקיימים דרך קבע יחסי גומלין פוריין ומעשירי ידידות. הם יוצרים תקווה טובה לעתיד. אני יודע, אדוני הנשיא, שדברים אלה קרובים מאוד ללבך. אני גם בטוח, אדוני הנשיא, שביקורך יהווה תרומה גם לתחום החשוב הזה. שוב, אני מברך אותך. בשערי ירושלים השואפת לשלום. תודה. Komme ich ja als höchster Vertreter der Bundesrepublik Deutschland einhergeht. Sie ist überall dort gegen